השמיים ומשמני הארץ ורוב דגן ותירש. סברי ברדן! נראה! ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן! אמן! יאללה, אורחים נוספים הגיעו. סתם, יאללה! יואו, איזה זר יפה! בדיוק כמו שרציתי, איזה כיף! Ну бухаем? Наливай! Маяй! Есть водка! Кимзок, водка! А вы бахак шо тим яйн? Эм русин! Аз яла, лехаим! Яла! Ай, эзэ хаг! О! Сёма! Закусон! Закусон! Тухаль, тухаль! Закусон! זה כוסון. ממש, תרגי חמודה, תמחתי. מושל, מתי? מחפשים הפוקימון. מה פוקימון? מה הוא רוצה לחפש עכשיו פוקימון? דניס, כדאי איש עם פוקימון. ככוי הפוקימון דיביל, את האפיקומן. איבו איש עוד מפשב כיפור. יום כיפור, יום כיפור. מה יום כיפור עכשיו? מה הוא רוצה זה? סיר. זה קר! זה חלודנה! זה חלודנה! אין בעיה, אני חמם לכם. נענה פוס פגרד, אפשר להמשיך. שוב איזה זה ליצן. בצ'רוס! בצ'רוס!